כל אשר איש ישראל יכונה זוכה להתפלל לקדוש ברוך הוא עוד מאז היות עם ישראל לגוי. אנו זוכים לעמוד בתפילה. אמנם עד זמן אנשי כנסת הגדולה היה כל בן אדם מגיע ומדבר במילים פשוטות לקדוש ברוך הוא, מלב אל לב, מודה על מה שנתן לו, מבקש על מה שחסר, וזו הייתה התפילה היומית. אנשי כנסת הגדולה מסגרו את זה, הפכו את זה לשלוש תפילות קבועות ביום. מי תיקן את התפילות? היום בעזרת השם בעמוד שלנו נראה מחלוקת האם אבות תיקנו או כנגד קורבנות תיקנו. דבר פלא, לפי מי שאומר שאבות תיקנו, נרמז בשמותם. אברהם, האות השנייה של אברהם זה בית, תפילת הבוקר. יצחק, האות השנייה זה צדי, תפילת הצהריים, מנחה. ואילו יעקב, האות השנייה משמו זה עין, זו תפילת הערב. והוסיף על כך אחד מרבותינו דבר פלא עצום, שאומנם את תפילת שחרית תיקן אברהם, אבל את התפילה כוותיקין, את זה תיקן לוט. לוט כשברח מסדום, ההפוכה, הוא נמלט לצוהר. כתוב, השמש יצא על הארץ ולוט בת צוהרה. ברגע שהשמש באה על הארץ, תיקן לוט את תפילת ותיקין, ועל ידי כך זכה להינצל. ונרמז אף בשמו האות השנייה של לוט, וו, ותיקין. מעניין. אומרת הגמרא, תנו רבנן, ראינו אתמול, דיברנו לגבי אדם שטעה ולא התפלל, שהוא יכול להשלים בתפילה הבאה. אומרת הגמרא, עכשיו מה הדין אדם שטעה ולא התפלל מנחה של ערב שבת? מה קורה? האם משלים בשבת? וכן אם טעה של שבת, האם ישלים במוצאי שבת? תנו רבנן, טעה ולא התפלל מנחה בערב שבת, מתפלל בליל שבת 2. הוא יתפלל בליל שבת, ובשניהם הוא יזכיר את תפילת 18 של שבת, ובכל אופן זה לא נקרא את השלמה לתפילת מנחה של ערב שבת. וכן טעה ולא התפלל מנחה בשבת, מתפלל במוצאי שבת 2 של חול, 18 של חול, וזה עולה לו להשלמה גם על מנחה. אומרת הגמרא, התפילה הראשונה היא התפילה לחובתו, והשנייה היא לתשלומין, ועל כן מבדיל בראשונה ואינו מבדיל בשנייה. הוא יאמר את ההבדלה בכונן הדעת, את הנוסח ההבדלה הוא יאמר בתפילה הראשונה ולא בשנייה. ואם יבדיל בשנייה ולא יבדיל בראשונה, שנייה עלתה לו לתפילת ערבית, ראשונה לא עלתה לו כלל, לא לערבית ולא למנחה. למה? הבינה הגמרא, למנחה זה לא עולה כיוון שזו התפילה הראשונה, ואמרנו שהראשונה היא לחובתו. ואילו לערבית הבינה הגמרא כיוון שהוא לא הבדיל. ועל כן שואלת הגמרא, לממרא אתה בא לומר לי דכיוון דלא הבדיל בקמייתא, שהוא לא הבדיל בתפילתו הראשונה, כמאן דלא צלי דמי, ומאדרינן לי, זה נחשב כמי שלא התפלל, ומחזירים אותו ואומרים לו תתפלל שוב, והשנייה עלתה לו בשביל ערבית, ורמינאו, אבי לך ברייתא, ששם כתוב ככה, טעה ולא הזכיר גבורות גשמים בתחיית המתים, אדם לא אמר משיב הרוח מוריד הגשם בברכת תחיית המתים, או שהוא שכח שאלה בברכת השנים, הוא לא אמר ותן טל ומטר לברכה בברכת ברך עלינו, מחזירים אותו. אבל הבדלה בכונן הדת, אם הוא שכח במוצאי שבת, לומר את נוסח אתה חוננתנו, להבדיל בין היום, בין הלילה, בין האור לחושך, בין ששת ימי המעשה לשבת, הוא לא אמר את זה, אין מחזירין אותו פני שיכול, לא אומרה על הכוס. ואם כן, מדוע פה אתה אומר לי ששנייה לא עלתה לו, שראשונה לא עלתה לו כלל, אומרת הגמרא קשיא, באמת נשאר בקושיה, ואין לי מה להשיב לך תשובה על כך. איתמר, רבי יוסי ברב חנינה אמר, תפילות אבות תקנום. אבותינו הקדושים הם תקנו את התפילות. רבי יהושע בן לוי אמר תפילות כנגד תמידים תקנו, כנגד קורבנות. תמיד של שחר, של בן ארבעים, וכבר נראה מה עוד. תניא קבתרידא רבי יוסי ברב חנינא, שבאמת זה היה האבות, ותניא קבתרידא רבי יהושע בן לוי. תניא קבתרידא רבי יוסי ברב חנינא, יש לנו באמת ברייתא ששונה כמוהו. אברהם תיקן תפילת שחרית שנאמר, וישכם אברהם בבוקר אל המקום אשר עמד שם. בבוקר אל המקום אשר עמד שם. אומרת הגמרא ואין עמידה אל התפילה. שנאמר, ויעמוד פנחס ויפלל. אז המקום אשר עמד שם, פירושו התפלל שם, אתה רואה שהוא תיקן את תפילת הבוקר. יצחק תיקן תפילת מנחה, שנאמר, ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב. ואין שיחה אל התפילה, שנאמר, תפילה להעניק יעטוף, ולפני השם ישפוך שיחו, אתה רואה שהתפילה נקראת שיחה, ויצחק יצא לסוח בשדה, פירושו שהוא הלך להתפלל תפילת מנחה. יעקב תיקן תפילת ערבית, שנאמר, ויפגע במקום ויעלן שם, הוא הגיע למקום שם על הר המוריה, וילן שם הוא הלך לישון. מה זה ויפגע ואין פגיעה אל התפילה שנאמר, כתוב בנביא ירמיה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, ואתה אל תתפלל בעד העם הזה ואל תישא באדם רינה ותפילה ואל תפגע בי, אל תתפלל כרגע באדם. אם כן אנו רואים שהלשון פגיעה היא גם כן לשון תפילה, ומכאן שיעקב תיקן תפילת ערבית. עד כאן זה באמת ראיה לשיטתו של רבי יוסי ברב חנינא שאבות תקנו. אומרת הגמרא ותניא קבתרידא רבי יהושע בן לוי, גם כן שכנגד קורבנות, שאתה רואה שמשווים את זמנם של התפילות לזמנם של הקורבנות. מפני מה אמרו תפילת השחר עד חצות, שהרי תמיד ששחר קרה והולך עד חצות, אתה משווה את זה לקורבן. ורבי יהודה שחולק במשנתנו ואומר עד ארבע שעות, כיוון שהוא חולק גם בדין קורבן התמיד, שהרי תמיד ששחר קרה והולך עד ארבע שעות.
ומפני מה אמרו תפילת המנחה עד הערב? שהרי תמיד שבין הארבעים קרב והולך עד הערב. רבי יהודה שנחלק, ואומר עד פלג המנחה שכבר נראה מתי זה הזמן הזה. כיוון שהוא חולה גם באמת על קורבן, שהרי תמיד שבין הארבעים קרב והולך עד פלג המנחה. ומפני, ועכשיו לגבי תפילת ערבית, ומפני מה אמרו תפילת הערב אין לקווה, שהרי איברים ופדרים שלא נתקלו מבערב, האיברים של עולה ופדרים, כל החלבים והשומנים של כל הקורבנות שלא התעכלו עד הלילה, קרבים והולכים כל הלילה, ועל כן באמת תפילת ערבית זמנה כל הלילה. ומפני מה אמרו של מוספים כל היום, שהקורבן של מוספים שמביאים בזמנים מיוחדים, בראש חודש, שבת וכדומה, קרב כל היום. וגם כאן רבי יהודה נחלק ואומר עד 7 שעות, שהרי קורבן מוסף קרב והולך עד 6 שעות. ואם כן, יש לנו גם כן ברייתא שנשנתה כשיטתו של רבי יוסי ברב חנינה, שאבות תקנום, וגם כרבי יהושע בן לוי שכנגד קורבנות תקנום. ממשיכה הברייתא ושואלת, ואיזו היא מנחה גדולה? זאת אומרת, ממתי ניתן להתחיל להתפלל תפילת מנחה? ממתי הקריבו בבית המקדש תמיד שבין הארבעים, שאתה משווה לי את זמן הקורבנות לזמן התפילה? אומרת הגמרא, מ6 שעות ומחצה ולמעלה, חצי שעה אחר חצות היום, אז ניתן להתחיל להתפלל תפילת מנחה. ואיזו היא מנחה קטנה? זאת אומרת, מתי בפועל הקריבו? הרי היה אינטרס כמה שיותר לאחר את הקרבת קורבן תמיד שבין הארבעים, כיוון שלאחריו לא הקריבו שום קורבן, הוא היה הקורבן האחרון ביום, ועל כן הצמידו אותו כמה שיותר לערב. אז מתי זה זמנה של מנחה קטנה שאז בפועל הקריבו? אומרת הגמרא, מ9 שעות ומחצה ולמעלה, 9.5 שעות לאחר תחילת היום, שזה בעצם 2.5 לפני שקיעת החמה, אז זה זמנה של מנחה קטנה. מבררת הגמרא את שיטתו של רבי יהודה. רבי יהודה אמר במשנתנו שזמנה של תפילת המנחה היא עד פלג המנחה. פלג פירושו חצי. שואלת הגמרא, האם ניקח את השיעור המוגדל של חכמים, שדיברו שזמנה של תפילת מנחה הוא מ6.5 מתחילת היום עד הלילה, את זה תיקח, זה בעצם 5.5 שעות, חלק ל2, זה 2.75 שעות, ואז נאמר שעד 2.75 לפני השקיעה ניתן להתפלל תפילת מנחה, או שמה פלג מנחה אחרונה כאמר, זאת אומרת הוא לוקח את השיעור המוקטן של חכמים, מה שחכמים קוראים מנחה קטנה, שאז בפועל הקריבו את קורבן התמיד, אומרת זה כך, יש לך שם 2.5 עד הלילה, חלק ל2 זה 1.25, 1.25 לפני השקיעה, עד הזמנה של תפילת מנחה. היא באה אליו, רבי יהודה פלג מנחה כמה כאמר, שזה 5.5 שעות, או פלג מנחה אחרונה כאמר, שזה 2.5. אומרת הגמרא, בוא אומר לך מה כתוב בפירוש, תשמע דתניא, רבי יהודה אומר, פלג המנחה אחרונה אמרו, והיא 11 שעות חסר הביאה, ואם כן אנו רואים בפירוש, שכשהוא התכוון לומר פלג המנחה, הוא התכוון 1.25 לפני סוף היום, עד אז זה זמנה של תפילת מנחה. אומרת הגמרא, נימה, תאבת יובדה, דרבי יוסי ברב חנינה, הרי ראינו פה ברייתא, שכל כולה אומרת שהתפילות נתקנו כנגד הקורבנות, השעות שלהם מסודרות בדיוק כנגד הקורבנות. ואם כן, זו שאלה לרבי יוסי ברב חנינה, שאומרת תפילות אבות תקנו. אומרת הגמרא, לא אמר לך רבי יוסי ברב חנינה, לעולם אי מלאך, באמת אני יכול לומר לך, תפילות אבות תקנו, והסמיכנו רבנן הקורבנות. האבות תקנו את זה, יכול להיות אפילו שהם תקנו את זה רק בתור תפילה פרטית, אומרים המפרשים. חכמים שהסדירו את זה לכל עם ישראל, הם תקנו את הזמנים של התפילות כנגד זמני הקורבנות. ואומר לך עוד יותר מכך, די לא תימה אחי, אם לא תאמר כך, תפילת מוסף לרבי יוסי ברב חנינה מן תקנה. הרי יש לנו 3 תוות ו3 תפילות תקנו אחד על אחד. מי תיקן תפילת מוסף? אלא אתה חייב לומר, תפילות אבות תקנו, והסמיכנו רבנן הקורבנות. כפי שחכמים הסמיכו את תפילת מוסף על קורבן, כך גם שאר התפילות היו קיימים עוד מזמן האבות, והסמיכו את זה חכמים על קורבנות שמקריבים בכל יום. בהצלחה רבה, להתראות מחר.